אימא לה, מאוד מאוד חסרה. אנחנו כל כך גאים בך ובנוכחות שלך בחיים שלנו, יום יום גם שאת לא פה. אנחנו הרבה פעמים חווים חוויות משפחתיות כאילו את איתנו. מאוד היינו שמחים אם היית מתלווה אליהם, כמובן. נהנית מהדברים הקטנים והפשוטים, אבל כנראה משהו ברוח שלך ובנוכחות שלך גורם לנו לעשות את החוויות האלה ביחד. את הטבע, את הפשטות, את ההנאות הקטנות, הריחות הטובים. והמורשת שלך איתנו פה, וזה באמת מה שחשוב. גם אם את פיזית לא איתנו, אנחנו מאוד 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 מרגישים אותך ושומרים ומשתדלים לשמור על הדרך שלך, על האהבות שלך, על הצניעות שלך, ואנחנו מאוד מאוד מתגעגעים, ואני באופן אישי מאוד מאוד מתגעגע, אוהב אותך, ותנוחי על משכבך בשלום. מה בלב שלך? אני כל כך מתגעגע לסבתא. לא יודע מה היית עושה כדי להחזיר אותה. כל דבר. רק שיהיה לה בריאות ואושר וכל מה שהיא רוצה, ושאת כל החוויות שעשינו היא תזכור, ושעכשיו נרגיש שכולנו יחד איתה, ומאחר רק בריאים. את? אז אני מתגעגעת מאוד למשחקים שלנו ביחד, ולאוכל שלה מאוד, מאוד מאוד מאוד, ואני אוהבת את זה מאוד, ומאחרת לה רק בריאות. בריאות זה חשוב, אבל... קטי, אני נמצא איתך כל יום, כל יום, כל היום, וגם היום. אנחנו נמצאים כרגע במקום שאת היית מאוד מאוד אוהבת להיות איתנו, גם מבחינת הטבע, במקום שהוא יפהפה כמו טוסקנה, וזה מזכיר לי את הטיולים שלך בסלובקיה ובצ'כיה. את היית בשבילי הכל. אהבה.